השנה הכנסנו משהו חדש שלא היה קיים 15 שנים. הכנסנו קבוצה בוגרת של כדורעף. קוראים לה עורבים מעלה אדומים. כל זה בעזרת בן חדד. מנהל אגף הספורט, אגף הספורט עצמו. עזר לנו פעם ראשונה להרים את האירוע. כרגע אנחנו מקום שלישי בארצית, על השנה הראשונה זה מעולה. התחלנו כל שנה גם לעשות טורניר גדול. הגיעו 8 קבוצות, כמעט מכל הארץ, עוד השרון, תל אביב, מודיעין, בית שמש, מעלה אדומים כמובן. טורניר גדול ויפה, יש לנו עוד אולם שמשחקים בו, ויהיה מעניין. אנחנו נעשה פה שלב בתים, חצי גמר וגמר שיערך פה באולם הזה, עם גביעים, עם הכל, בן חדד יבוא, בוריס גרוסמן, מקווה שגיא יפרח גם יבוא. יהיה מעניין. כדורעף אפשר לשחק, אבל בסוף מי שיש לו את האומץ להנחית חזק, לסיים נקודות, אחריות בסוף, אז הוא כן ינצח. אז אנחנו משחקים כבר שנתיים ביחד, אז יש לנו את זה. אני סטודנט לשנה ב' במדעי המדינה באוניברסיטה העברית, וגם מייצג את הנבחרת של הכדורעף. איך יש לך זמן כל כך הרבה? אני במדעי הרוח, יש הרבה זמן, למרות שגם החבר'ה של המדעים פה איתנו בקבוצה. אנחנו משתתפים, כמו שאמרתי, בליגה הארצית, שיש משחק בערך פעם בשבועיים, כולל הקבוצה המארחת פה ממעלה אדומים, שאיתנו בליגה, נוסעים גם לשוהם, מודיעין, בעיקר אזור ירושלים, ובנוסף היינו בטורניר כלל ארצי של אסה, עם האוניברסיטאות האחרות. אז החבר'ה פה ממעלה אדומים ארגנו לנו באמת טורניר נחמד ליום שישי. באמת, כמו שאתם רואים, אנשים באים, אנשים משתתפים. יום שישי ובצהריים זה לא מובן מאליו, אבל אין על כדורעף, ואני באמת שמח שיש עוד הזדמנות ככה לשחק אחרי שנגמרה הליגה, ותודה רבה על האירוח. אני אישית עוד יחסית צעיר עוד. אז לי קל, כאילו, אתה לשמור הכושר, אבל יש אנשים כמו נדב, יש אנשים כמו, נגיד, יש בחור שקוראים לו נבט, עידן. עידן כבר, הברכיים לא עובדות וזה, אין מה לעשות, עם הגיל, מתקשים. וואי, טורניר בין קבוצות לחובבנים. באנו כקבוצה, אנחנו משחקים ביחד גם בליגה, ובאנו כקבוצה לשתף בטורניר. באנו להביא גביע.